עכשיו השיחות נמשכו. השיחות היו כולן על נושא מרכזי אחד, מה לעשות כדי לקדם את העניין הישראלי-פלסטיני. וסרטאווי קיבל לגמרי את התזה שלנו, אולי אפשר להגיד שלי, שהתפקיד האחד המרכזי החשוב הוא לשכנע דעת הקהל בישראל. זה לא עניין שמה הייתה חשוב, ישראלים או פלסטינים או ערבים, זה בכלל לא חשוב, חשוב באופן ענייני, שום דבר לא יצלח אם לא נצליח לשכנע את דעת הקהל הישראלי, שמבחינת האינטרס הישראלי, שלום עם העם הפלסטיני, זה הדבר הנכון לעשות. זאת אומרת, אם מקבלים את זה, אם אנחנו... יש בתורת הצבא, יש דבר שנקרא ציר המאמץ המרכזי. זאת אומרת, אם אתה מנסח אסטרטגיה צבאית, אתה צריך לבחור איפה אתה מרכז את הכוחות שלנו, מה הקטע החשוב, ואחרי שקבעת כל שאר הדברים, אתה מסתכל עליהם תוך התייחסות לקביעה הזאת. כלומר, זה עוזר לציר המאמץ העיקרי, מפריע לציר המאמץ העיקרי. זה מחשבה לוגית, צבאית בעיקר. וסרטאווי שותף מלא בתפיסה הזאת. ואנחנו, ואני מאז ומעולם, מאז 49 אני דוגל בעניין הזה, אם ציר המאמץ העיקרי זה שלום עם הפלסטינים, לא יהיה שלום עם הפלסטינים, דעת הקהל הישראלית לא תקבל אותו, ולכן ציר המאמץ העיקרי זה לשכנע את דעת הקהל בישראל. אם אפשר להגיד תורת אבנר על רגל אחת, זהו. וסרטאווי לגמרי, או השתכנע ואולי כבר היה משוכנע מקודם, תכף אני אחזור לסרטאווי בעניין זה, ואנחנו ישבנו ותכננו עצה מה אנחנו יכולים לעשות, אשף ואנחנו, ביחד כדי לשנות את דעת הקהל הישראלית ששנא את אשף, שערפאת היה בכלל שטן בעיניו.